לכם בצהריים טובים, המהדורה הצעירה של החדשות כאן, בערוץ זום, אנחנו מתחילים. ה-FDA החליט היום אם לאשר חיסון לילדים בני 5 עד 11, ואיך זה צפוי להשפיע על ישראל. אפקט משחק הדיונון, בבתי הספר מודאגים ממקרה האלימות בעקבות הסדרה. הר הגעש בלפלמה ממשיך להתפרץ, מאמצים לחלץ 3 כלבים לכודים. ויונתן מרגי מדבר על הפרידה המתוקשרת מנועה קירל. בארצות הברית יחליטו בשעות הקרובות האם לאשר את חיסון הקורונה גם לילדים בני 5 עד 11. עד היום הם לא יכלו לקבל את החיסון. יכול להיות שזה ישתנה, מצטרף אלינו כתב תוכנית חיסכון גל חן, שלום גל. שלום גדעון. ואפשר להעריך שהחיסון יאושר. נכון, ממש בשעה הקרובה הדיון הזה של הוועדה המייעצת של ה-FDA, הגוף בארצות הברית שאחראי על קבלת ההחלטה הזו האם לחסן ילדים, הדיון יתחיל ממש עוד מעט, ולפי כל הערכות זה יאושר ויעבור. זה אומר שבארצות הברית כבר בשבועות הקרובים כנראה ילדים יוכלו להתחסן. עכשיו השאלה הגדולה, מתי זה יגיע לישראל? אז זה בדיוק מה שבאתי לשאול אותך. אם האישור הזה, אם החיסון מקבל את אישור ה-FDA בארצות הברית, זה אומר שגם בישראל התחילו כנראה לחסן ילדים בקרוב. אז תראה, משרד הבריאות הישראלי אומר, אנחנו גם, ברגע שזה יאושר בארצות הברית, אנחנו ננהל אצלנו גם דיון נפרד כדי לקבל את ההחלטה הזו עצמאית, גם אבל לפי הערכות זה יתקבל כאן בארץ. עכשיו השאלה הגדולה היא, האם בעצם הורים יחויבו לחסן את הילדים בשביל תו ירוק, אתם יודעים, מבוגרים מעל גיל 12, שרוצים להיכנס למקומות, חייבים חיסון כדי להיכנס למסעדות, לבריכות לדוגמה, חדרי כושר. אבל השאלה הגדולה היא, האם זה יחייב גם ילדים מגיל 5 עד 11, את זה אנחנו עדיין לא יודעים. כי הרבה הורים רואים שהגל הרביעי לשמחתנו הולך ודועך, כל המספרים יורדים, אז הם אומרים, למה צריך עכשיו לקחת סיכון ולחסן את הילדים? אנחנו לא באמת יודעים מה החיסון הזה עלול לעשות להם. תראה, אנחנו כן יודעים שילדים מגיעים פחות למצב קשה מאשר מבוגרים. זה ידוע, הסיכוי שהם יגיעו לבית חולים הוא מאוד מאוד נמוך. אבל מצד שני, החוקרים של ה-FDA שבינתיים ניתחו את כל הנתונים מסביב לחיסון הזה, יודעים לומר דבר אחד בוודאות. הסכנות שבהידבקות במחלה, הסכנות ארוכות הטווח שלה, שאנחנו עדיין לא יודעים אותן עד הסוף, הסכנות האלה גבוהות הרבה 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 יותר מהסכנות של החיסון. שם יש כמה תופעות לוואי שאנחנו מכירים היטב, אבל תופעות הלוואי האלה, הסיכון שבתופעות האלה, הרבה יותר נמוך מהסיכון של הווירוס עצמו, גדעון. אז ככה שלפחות במובן הזה, התשובה היא ברורה. כן, וכאמור, בשעות הקרובות הכרעה של ה-FDA, שבטח תשליך גם עלינו. גל חן, תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר איתכם על משחק הדיונון, הסדרה שמשודרת בנטפליקס וכבשה את העולם, גם פה בישראל היא מאוד מאוד נצפית ומצליחה, ולמרות שהיא ממש לא מיועדת לילדים, בגלל כל האלימות שרואים בה, יש לא מעט ילדים שמצליחים בכל זאת, מוצאים כל מיני דרכים לצפות בה, בבתי הספר כבר מדווחים שזה משפיע, שהאלימות מהמסך מחלחלת גם לבתי הספר, התנהגות בעייתית של התלמידים, וגם על חרדה וסיוטים. עכשיו משרד החינוך מתכוון להתערב ולבקש מההורים לא לאפשר את הצפייה בה, הכתבה של יעל עודן. אז מה ראית בפרק הזה, עמרי? ראיתי כל מיני אנשים נרצחים. ראיתי את הפרק בטלפון ורדתי, פחדתי וזה הגיל אותי, אז סגרתי את הטלפון. משחק הדיונון, הסדרה הקוריאנית המדוברת שהפכה לנצפית ביותר בכל תולדות נטפליקס, מטלטלת את עולמם של ילדים רבים בישראל. תראה, ילד בן 8.5, אז אני לא מוכן שהוא יראה דברים כאלה. אנחנו כמבוגרים לא רואים את הדבר, מותר לנו, ואנחנו לא רואים את הדבר הזה. רוב הילדים שאני מכיר רואים את זה. משחקי ילדים כמו משיכת חבל וגולות הופכים בסדרה להיות משחק בין חיים למוות. למשל, במשחק דג מלוח, מי שזז נורא. העניים ביותר הם שמשחקים, מי שמנצח מקבל כסף, מי שמפסיד מת, והכל לצורכי בידור של אנשים עשירים. הסדרה מכילה סצנות גרפיות ובהן סדיזם, עינויים, אלימות מינית. זה לא מתאים לצפייה לבני נוער מתחת לגיל 15. אני לא יודעת איך להסביר מה ראיתי, אבל לא הצלחתי להירדם בלילה אחרי זה, וגם זה עשה לי סיוטים. אח שלי ראה אותי בוכה בלילה, כי לא הצלחתי להירדם, ואני לא הפסקתי לחשוב על זה. בתי הספר בישראל כבר מדווחים שהמשחק הפופולרי בהפסקות הוא דג מלוח.
בבלגיה, תלמידים בכיתות ג' עד ו' שיחקו בדיוק במשחק הזה בהפסקה, אבל מי שזז ספג מכות קשות, 5 פונו לבתי החולים. Semaine, une enseignante est venue me voir en me disant que sur le temps midi, une enfant avait été fouettée par un autre élève. Et l'enfant nous a dit, voilà, on joue à ce jeu qui passe dans la série, 1, 2, 3 soleil, et celui qui perd reçoit un coup. כך כותבת מנהלת בית ספר בראשון לציון. בשבוע האחרון חווינו שיח בנושא התמודדות עם מצבים מאתגרים ויחס פחות מכבד מצד התלמידים אשר אנחנו לא רגילים לחוות. היום יותר מתמיד אין לי ספק שיש קשר בין הדברים. אנחנו במשרד החינוך מתכוונים בימים הקרובים לפרסם הנחיה. ילדים, התוכנית הזאת לא מותאמת לגיל שלכם. וכאשר ילדים נחשפים לתכנים שהם לא מותאמים לגיל שלהם, זה עלול לפגוע ברגשות שלהם, לעורר פחדים, אם זה בשינה, אם זה בהתנהגות. לפעמים אנחנו רואים שילדים מנסים לחכות התנהגויות של גיבורים. אני צפיתי בזה ואני פשוט יוצאת מזועזעת. אני לא מצליחה להבין איך ראית את הדבר האכזרי והאימתני הזה. כי הדור של היום רגיל סרטים שונים ממה שאתם ראיתם, הסדרות התמימות שלכם. כן, בכל זאת, אבל היה שם דם, הרגו אנשים. ראיתי את זה כסדרה. שערכו במחשב. ובכל מקרה, כשהילדים צופים בתכנים קשים, לא משנה אילו, היועצים כולם ממליצים לדבר איתם על זה, לתווך את מה שראו, שלא יישארו עם הקושי לבדם. עכשיו לעדכון מהר הגעש, בלה פלמה, באים הקנרים, אתם זוכרים כבר שבועות שהוא מתפרץ, עלה בממשיכה לזרום שם, עכשיו היא גם מגיעה לערוץ חדש, אחרי ש... הקונוס, חלק בעצם מההר, קרס, ועלה בממשיכה לזרום. היא כבר כיסתה 900 דונם של אדמה. זה המון. כאמור, כבר יותר מחודש שההתפרצות הזו מתרחשת. כל התושבים שם פונו, אבל מתברר שבעלי חיים נותרו מאחור. למשל, 3 כלבים שלכודים בחצר שמוקפת בלבה רותחת. אתם רואים אותם כאן בתמונות. ממשלת ספרד עכשיו מתכננת מבצע חילוץ כדי להגיע ולהציל את 3 הכלבים בעזרת רחפנים. למפעיל הרחפן יהיו רק 8 דקות כדי לבצע את החילוץ. זה טווח הטיסה של הרחפן בתנאים האלה של האי. 4 דקות כדי ללכוד את הכלבים ו4 דקות להטיס אותם למקום מבטחים. אנחנו מאוד מקווים כמובן שהמבצע הזה יסתיים בשלום. עכשיו נחזור אלינו עם הטלנט הצבאי הראשון. הוא משתחרר מצהל. אנחנו מדברים על יונתן מרגי, כמובן, לירון זייד ליווה אותו ושמע ממנו גם על החוזה הגדול בארצות הברית, וגם על הפרידה מנועה קירל. מה לפתוח את הכתבה? נניח השחרור מצהל והדרך שאתה יוצא אליה, או אימא שבתכלס כולם, כאילו, אתה יודע, רוצים לשמוע עליו בכתבה הזאת? שהוא? נועה, על הפרידה. מה, אם הפרידה הייתה פתח את הכתבה, איזה מין פתיחה הזאת? מה זה דבר שלא שלילי? לפתוח בדבר שלילי? אתה אומר לחכות עם זה קצת. נראה לי שיש לך הרבה רגעים מרגשים לערוך מהם, לא? אתה שם? יא! 5, 4, 3, 2, 1 וואו, מזל טוב! תודה רבה. מרגש, ממש. דווקא יונתן מרגי, זה שאצלו הכל בגדול, עבר את השחרור מצהל בטקס מינורי ולא מאוד חגיגי. היחידים שהיו שם הם אבא שלו, שהוא גם שותף בצוות המנהלים שלו ואיש סודו, ושתי הקצינות שליוו אותו במהלך השירות. חייל משתחרר, בדרך כלל, עושה פריסה, מביא כיבור. עשינו פריסה, לא? זה פריסה? שבחתונה שלך אתה עושה כזאת פריסה. אין ספק שלא עשיתי שירות שהוא השירות הנורמלי, שבו אתה חווה צבא של 3 שנים, 2-8, עם אותם חברים, בונה קשר עם אנשים שלא הכרת לפני. ומצד שני, אני, אתה יודע, מאמין שקיבלתי דברים אחרים במקומות אחרים. אמרגי באמת אין סיבה להתלונן. הוא התגלה בכוכב הבא כשהיה רק בן 17 והגיע למקום השני צמוד לנטע ברזילאי. ההצלחה בריאליטי הפכה אותו מהר מאוד לאחד הכוכבים הגדולים בפופ הישראלי, עם קמפיינים מסחריים שהכניסו לו הרבה מאוד כסף, וכשהתגייס היה לטלנט הצבאי הראשון של צבא ההגנה לישראל. פתחו תפקיד, אני מרגיש. נתפר למידותיך. זה, כן, זה בא מצורך, אתה יודע. זה לא אני הייתי שם, זה היה מישהו אחר.
אמבולנס. לפני פחות מחודשיים הוא החליף את הזוגיות המתוקשרת עם נועה קירל בפרידה מתוקשרת. כמה זמן בעצם עבר מהרגע שבאמת נפרדתם ועד שהוצאתם את ההודעה המתוזמנת? 3 ימים. בערך. משהו כזה. זאת אומרת שהשמועות שרצו כמה שבועות לפני כן לא היו נכונות. פשוט כמו שהן, שמועות. שקר. כאילו, אתה יודע, שבסוף זה הדבר הכי פרטי והכי אישי שיש, זוגיות. שנכנסים לך ל... ואומרים, נפרדתם, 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 נפרדתם. זה לא עוזר, זה בטוח לא עוזר. בואי נהיה הזוג הזה. מצד שני, זה שהייתם ביחד, זה עזר לקריירה. בטוח שזה עזר, כי זה שם אותנו בכותרות, וזה תמיד השאיר אותנו, שאנשים כל הזמן היו מעודכנים במה קורה, וזה, ולעולם לא שכחו. אבל אני לא הייתי רוצה להכניס בכלל מימד מסחרי. כלשהו לדבר כל כך טהור. מה נשמע? ברור שאני אהיה פה לפרגן, מבחינתי זה מובן מאליו. תחתן עליה. כן, אתה יודע, יש לה קצת שנים של... קצת. לא, לא היה לדבר איתי על זה שבא ככה. ברור, תמיד היא, אתה... אתה יודע. אז כאילו מה אתה שר? אתה שר את השירים רק של איתי? רק של איתי. כוכבים אני מוציא עכשיו. איפה תהיה בעוד 5 שנים? לא יודע, אני עוד 5 שנים כנראה אחיה בחול. כבר יהיה לי כמה שירים שהיו במקום ראשון בבילבורד. נראה שאני אהיה מבסוט. לראות נשר אף אצלנו בשמיים זה אירוע די נדיר בישראל. רק השבוע מתו בדרום 9 נשרים מהרעלה. מתנדבים רבים מנסים לשנות את המצב הזה, אבל קיים חשש גדול מהחדה של הנשרים. הדיווח של כתבנו בצפון, גיא ורון. גוזל הנשרים הזה פרס השבוע לראשונה כנפיים ואף מהקן, ואיתו נישאים ברוח תקוות רבות. הנשרים בישראל נמצאים בסכנת הכחדה חמורה. זו אוכלוסייה קטנה ומאוד פגיעה, ולכן זה נחשב אוכלוסייה בסכנת הכחדה. הנשרים הולכים ונעלמים מישראל, והסיבה העיקרית היא בני האדם. אתמול הותרו מדרום לערד 9 נשרים שהורלו בזדון ומתו. תוצאה של פיזור רעל על פגר חיה, במטרה להרוג חיות בר טורפות. מי שעושה את זה לוקח בעצם את החוק לידיים, מסכן גם את הציבור, והתוצאה היא נוראית, מוות מאוד אכזרי. הערכה היא שבכל ישראל נותרו פחות מ-200 פרטים. מספר הקינים שעמד ב-2002 על 118 צנח, והיום נותרו 48 קינים בלבד. הסטטיסטיקה שלנו, וזה כנראה רק קצה הקרחון, מדברת על הרעלה כל 3 ימים, הכתובת על הקיר, אין אכיפה, אין בקרה, על שיווק, על מחירה, על החזקה, ובטח לא על שימוש של חומרי הדברה. ולכן הטבע, וגם אנחנו, משלמים את המחיר. בניסיון להציל את הנשרים, מתנדבים רבים ועובדי רשות הטבע עוקבים אחריהם באדיקות משלב הכינון דרך ההמראה הראשונה ולאחריה. בשבוע שעבר תיעד גיל את הגוזל הזה בנחל ספונים שליד חיפה. קרוב ל4 חודשים חיכו לרגע שבו יפרוס כנפיים, ודווקא בפעם הראשונה שאמרי, נפל לקן של נשר אחר. חיכיתי לרגע הזה כל כך הרבה זמן, הוא עף, ונשר בוגר תקף אותו, הטיל אותו מהמצוק, והוא נעלם. והייתי בטוח שהוא מת. ופתאום ראיתי אותו עומד ליד הקן שלו, בריא ושלם. זו הייתה כזאת הקלה. רק אתמול במקביל להרעלה הגדולה בדרום נמצא בחיפה טן שגם הוא ככל הנראה הורעל, ונשרים נוספים היו עלולים להיפגע. זהו מאבק יומיומי בסכנות שקיימות בטבע וגם מפני האדם, בניסיון להציל את בעלי החיים שנמצאים באזור הזה כבר 2000 שנים. עד כאן המהדורה הצעירה שלנו, ניפגש אתכם כרגיל מחר. היום מסיימים עם שיר ישן בביצוע חדש ויפה. בשיער פרוע שפרה הרוח, אני שרוח לי כמו לטעם. בואי לילת, בביצוע הזה של יוני רכטר ואלי דה ג'יברי, ואיתו אנחנו מסיימים. במקור אגב, ליאור ייני שר את השיר הזה. שיהיה לכם יום טוב, להתראות. על המגלשיים ועל גלי המים לא אמד, בין ירוק לבין כחול, בן אדם, אתה יכול, אני יכול לחיות לעד. תה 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 תה